המחבל הגיע בדיוק מהגשר פה, מהתחנה, מתחיל לרוץ לפה, אז ישבתי פה בסלסל ליד התחנה, אז הבחור זה שנדקר לידי גם ישב לידי, אז הוא אומר זה מחבל, מחבל, אז מחבל מתחיל לרוץ לפה, וואלה אכבר, וואלה אכבר. איך אתה מבחין שהוא מחבל? אחרי שהוא דקר? לא, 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 הבחור שישב זה שנדקר, הוא אמר מחבל, מחבל, אז הוא אומר יתחיל להגיד, וואלה אכבר, וואלה אכבר. אז רצו לפה, באנו לפה, אז התחלתי לרוץ אחריו מפה, אז הסתובב פה, דקר את הבחור פה שהייתי. ואתה נטרל אותו? מי נטרל אותו? נטרל אותו, אנשים באו מקניון, אז עזרו לנו פה למטה, פה תפסנו אותו. בכוח, איך הוא התנגד? בוודאי כן שהוא התנגד. עדיין עם הסכין, לא הרגשתם פחד? לא, לא הרגשנו כלום. אז כוחות המשטרה הגיעו מהר? כן, הגיעו, תוך שנייה הגיעו לנו. ומה אתה יכול להגיד על מצבו של הפצוע? שיחזור בשלום הביתה. אבל הוא היה נראה לך פצוע קשה, קל? באותו יום זה חמום, אתה לא יודע מה לעשות. עכשיו שעבר קצת זמן, איך אתה מרגיש על מה שהיה? אני מרגיש רק ששמור הקדוש ברוך הוא. זה מה שאני יכול להגיד. לא התחשק לך לברוח כשראית את הסכנה? דווקא רדפת אחריו? זה המדינה שלי, אין מדינה אחרת שאני אברח בה. החלטת לרדוף אחרי המחבל? בוודאי כן. ואז ברגע שתפסו לו פה, תפסו אותו, חזרתי לפצוע שנפצע פה. היה בחור צעיר? בחור צעיר, זה ממש לא צעיר.